רואה אותה במסיבות אולי שנתיים ברצף, היא מהפנטת, מוציאה אותי מקצב, אני מנסה למצוא חיבור, אבל זה לא כל כך פשוט, למרות שנדמה לי שגם בא לה, אבל לא בא בקלות, אז לא יצא לנו, לא דיברנו, זרמנו, במקביל אלי תפגיש בינינו ואותי תציל for real, אני לא מרכין ראשי למטה, איש אותי לא משפיל, אחותי זה לא הגיל, זה התרגיל. בואי תגלי לי את הסוד, את הדרך לרקוד, איך את מסתובבת, מסובבת. בוא תגלה לי את הסוד שלך, למה הבנות תמיד רצות סביבך. בואי תגלי לי את הסוד, איך גנבתי את הלב, מתי תהיי בי מאוהבת. לא כל הבנות חייבות לרצות אותך, אבל אני מחכה. בכל מקום לידי שומר עליי ומכבד מול כל מכשול להתמודד יחד מלב אל לב אני אוהבת גם אתה אוהב ג'נטלמן אמיתי אני שלך ואתה שלי